שלום, אני יוסי אהרון, זהו השיעור השני שלנו. בפרק זה נלמד את האלפבית היווני, תואליניקו אלפביתו. באלפבית היווני יש 24 אותיות, לכל אות יש אות גדולה ואות קטנה. בפרק זה נלמד את האותיות, ובפרק הבא נלמד לכתוב אותם. נתחיל. אלפא, ויטא, גמא, דלתא, אפסילון, זיטא, איטה, סיטה, יוטה, קפה, למדה, מי, ני, קסי, אומיקרון, פי, רו, סיגמה, טף, איפסילון, פי, חי, פסי, אומגה.